חשוב לי מאוד, קודם כל בוקר טוב, שמח שהגעתם, קמתם ביום שישי בבוקר, יש לנו מזג אוויר טוב. למען השקיפות, אני לא מתיימר להיות מורה דרך, אני רק יכול לשתף אתכם במה שאני חווה, במה שאני רואה ושומע, וזה לא משהו מקצועי, אלא משהו שהוא מחיי יום יום, וזה זה מה שאני יודע לעשות. וחשוב לי, כדי שהיום יהיה מעניין ולא יהיה משעמם לכם, כמה שיותר תשאלו שאלות. תשאלו כמו שבא לכם לשאול. לענות לא לזאת שאלה אחרת. אבל קודם כל תשאלו שיהיה אינטראקטיבי ולא הרצאה פרונטלית. נלבנדיאן, כמו שחקן הטניס, דיוויד נלבנדיאן. נלבנדיאן. פרטי זה כבורק. כבר 70 שנה ראשונות הכי קשות, אחר כך נתרגל אחד לשני. ואחות נעמי בר הצופים? אחות נעמי בר הצופים היא מהשכונה שלנו. אותו שם משפחה. אותו שם משפחה בדיוק, והיא נשאה את הלפיד, ואז טורקיה אמרה לישראל נו נו נו, למה את נותנת לארמנית להדיק את המשואה, אתם לא מתביישים, וכך נהייתה כמעט תקרית דיפלומטית. היא הדליקה המשואה? היא הדליקה את המשואה, כן. אני עובד איתה בהדסה. אתה עובד איתה בהדסה. אז אני מנחש שמישהו עמד ליד השלטר שם עם ה... היה מוכן להוריד את החשמל ברגע שהייתה אומרת שואה או משהו כזה, שחס וחלילה הטורקים לא יכעסו. היא אחות ראשית בבית חולים הדסה, טיפלה בפצועים, ועל זה היא עונק לה להדליק את המשואה. אז אנחנו נעשה את המיטב שאפשר להעביר לכם תמונה כמה שיותר נאמנה ומקורית, קצת חמוץ, קצת מתוק, קצת זה, אז זה חלק מהחיים שלנו. נתחיל באיפה שאנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בעצם בכניסה הראשית, או אחד הכניסות המשמעותיות ביותר לעיר העתיקה, שזה שער יפו. התרגום של שער יפו לערבית זה שער חברון. זאת אומרת, אנחנו יכולים כבר להבין שכל קבוצה אתנית מסתכלת או מפרשנת לפי האינטרסים שלה, כלכליים, חברתיים, סוציולוגיים, יונמית. ולכן הערבים פניהם לא פני תל אביב אל פני חברון, ולכן באב אל חליל, חברון, לעומת הישראלים פניהם פני תל אביב, ואז אמרו שזה שער יפו, הוא הדין לגבי שער שכם. דמשק. דמשק, דמשקוס, בדיוק. וכל קבוצה, כבר אנחנו רואים בשמות שאנחנו משמשים היום, איך כל קבוצה מתייחסת לשמות לפי הצרכים שלה. אנחנו נמצאים כרגע בכניסה לשער יפו, כמו שאמרתי, וכבר בצד שמאל לעלייה שלנו בדרך לתחנת המשטרה, אנחנו נראה מבנים, אנחנו רואים פה את תחנת המוניות עם הכאילו רעפים, שלושה חלונות. כבר אלה הם הנכסים של הפטריארכיה הארמנית. עכשיו, לגבי המפה הפוליטית, הגיאוגרפית, המשקל, כל כנסייה או כל עדה נשקלת לפי מירב הנכסים שיש לה. המקרה הקיצוני ביותר זה הכנסייה הקופטית, שאין לה כלום, וכך זה מתורגם גם בכנסיית הקבר. אם יצא לכם מישהו לבקר, אתם תראו את זה ממש בגב, מטר על מטר. הכי פשוטים, הכי תמימים, אין לה מה לריב, אין לה מה לגנוב, אין כסף, אין כלום, רק אמונה. הכי יפה לדעתי, הכי פשוט. אנחנו, הנכסים שאתם רואים פה של הפטריארכיה, תכף אני אלווה אתכם, וגם בכלל של העיר העתיקה, הם נכסים שהם או בוואקף רוב רובה מוחץ, שזה ההקדש, הקדש מוסלמי, הקדש של המשפחות, או חלקם בבעלות פרטית, וזה מיעוט. לגבי הרישום ולגבי הטאבו והמקרקעין, יש שם בלגן אדיר.
מכיוון שהממשל המדינה החליטה אז ב-67 לא לסרוק את זה, לא למפות את זה, אתה לא יוצא מזה לעלמי עולמי. זאת אומרת, אם אתה הולך היום לנכס ואתה רוצה לראות מי הבעלים, אתה רוצה להחליף שכירות, דייר יוצא, דייר נכנס, יש מה שנקרא דמי מפתח, אבל יש לך גם, בתוך הדמי מפתח יש לך גם חלוקה לקראטים, זה כמו היהלומים, 24 קראט, אז זה נקרא לזה מניות, ל-24 מניות, אז אתה תראה שהאדם הזה מחזיק 3/4 מניה, או מחזיק את הרבע, הבן דוד שלו מחזיק עוד אחד, הבן של החמות. בקיצור יש לך 100 איש על אותה חנות קנאה של מטר למטר וכולם רבים עליה. הביקוש הוא אדיר מאוד, ואנחנו עדים לכך שאנחנו כמיעוט ארמני שהיינו פה כמה אלפים טובים לפני 67, אנחנו הצטמצמנו ל3-4 חנויות בלבד מתוך עשרות רבות של חנויות. אנחנו החזרנו את המסחר של התכשיטים, של הצורפות, של הילומים, והיום נותרו 3-4 חנויות, זה גם אינדיקציה איפה אנחנו נמצאים על המפה הפוליטית. יש ירידה מארץ לכיוון בעיקר ארצות הברית, קנדה ואוסטרליה. אני טוען מה הסיבה? כי הסיבה העיקרית זה התחושה שאתה נופל בין הכיסאות. המדינה חושבת בצורה בינארית, 0 או 1, או שאתה יהודי או שאתה לא יהודי. אז אם אתה לא יהודי אז אתה אויב, ואז ההתייחסות של המדינה למיעוטים בכלל היא לא איה בלשון המעטה. יש פה ושם, אבל זה לא כמו שצריך להיות. ולכן כשאתה מרגיש שאין לך עמוד שדרה, אז אתה הולך לקהילות אחרות איפה שיש יותר אולי מיקרו-קוסמוס והתבוללות, ואתה נטמע ואתה נהיה חלק מהקהילה האמריקאית למשל, ואז אתה בשלך, ואז אתה מעריכים אותך לא לפי אם שירתת או לא שירתת, אלא מי אתה כבן אדם וכך הלאה. היא מפה מהתקופה הצלבנית שנקראת מפת קמברי על שם העיר קמברי בפיקרדי בצפון מערב צרפת. סליחה. שם היא נמצאת בספרייה העירונית. היא מפה מעניינת מהרבה מאוד סיבות. מה שיש בה בעיקר זה כנסיות ומקומות חשובים בתוך ירושלים, ואפשר לראות אפילו במרחק הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע שהאזור שהיום הוא הרובע הארמני והרובע היהודי הוא ריק. כלומר יש בו כנסייה אחת פה, כנסייה אחת שם וזהו. זה לא אומר שהאזורים האלה היו ריקים, להפך זה היו אזורים שגרו בהם האנשים, אבל זה לא משהו שמעניין את הקורא בפיקרדי שגרים אנשים, ברור שאנשים גרים, אתה לא מסמן את זה. יש פה את הנקודה שהועלתה על שער יפו, או שער דוד, איך שהוא נקרא בתקופה הצלבנית, שיש עליו הרבה מאוד מבנים, לעומת שער שכם, שהוא השער הראשי בתקופות שלפני הצלבנים, שהוא קטן הרבה יותר. המפה הזאת מציינת בין היתר מקום שנקרא סן סבס, סבס הקדוש, כן, לפני קצת יותר מחודש היה יום השנה יום הנרות שלו, יום הנרות של סבס הקדוש. זה המקום שבו הייתה אכסניה על שמו בירושלים. אני עוצר בנקודה הזאת. מאיזה שנה המפה? המפה מאמצע המאה ה-12. אין לה תאריך מדויק, אבל די ברור.
המפה הזאת, דיברנו עליה, ויצאנו מאזור שער יפו, בתקופה הצלבנית, שער דוד, המקור הראשון שיש לכם. שער דוד פונה אל עבר שקיעת החמה, כלומר, מזרחה, ממולו נמצא... מערבה. שקיעת החמה? שקיעת החמה. נכון. עמדת בקפריסין. בסדר. ממולו נמצאים שערי הזהב שפונים אל עבר זריחת החמה. מאחורי מקדש האדון, כלומר שער החמים, לא ניכנס. כשנמצאים בתוך שער דוד, אם פונים לצד ימין ברחוב שנמצא לפני מגדל דוד, אפשר ללכת להר ציון. זה רחוב הפטריארכיה הארמנית שאנחנו נלך אליו מאוחר יותר. כי הוא מוליך אל... אל עבר דרך הר ציון, דרך פשפש שנמצא שם. בדרך זו, בצידה השמאלי, מחוץ לפשפש, נמצא מנזר לאדוננו יעקב הקדוש מגליסיה, אחיו של יוחנן הקדוש האבנגליסט. אומרים ששם נערף יעקב ולכן שם נמצא המנזר. זהו תיאור שנכתב במאה ה-13 על סמך ירושלים במאה ה-12, והוא מספר לנו כמה דברים על הדרך שאנחנו הולכים. הוא מדבר על כך שיש, כן, ששער יפו הצלבני, שער דוד, לא נמצא במקום שנמצא שער יפו של היום, אלא מזרחה יותר. כן, הוא נמצא בראש רחוב הפטריארכיה היווני, זה גם תואם לחפירות, אז בכלל נחמד. ואחר כך הולכים ועוברים, מגיעים למנזר של יעקב הקדוש מגליסיה, כן, קברו של יעקב הקדוש, המכונה סיינט ג'יימס, אף פעם לא הבנתי איך ג'יימס, יעקב הפך לג'יימס, אבל זה יהיה בסדר. שהוא הגיע לקומפוסטלה שבצפון מערב ספרד, כן, זה המנזר לכבודו של אותו אחד, זה יעקב המכונה יעקב הגדול, כי יש עוד יעקב, שהוא היה אחיו של ישו, שהיה בשוף של ירושלים. וכאמור, המנזר נמצא שם, והנה אנחנו שומעים עליו, ואגב הוא נמצא מעבר לפשפש, כלומר יש איזשהו פתח שצריך לעבור, או איזשהו חומה שמפרידה בין האזור של שער דוד הצלבני לבין המנזר. איך זה בדיוק היה נראה? אני לא יודע לומר לכם. על כל פנים, אנחנו נדבר על זה גם בתוך ה... כשנגיע לרוב הארמני. יש עוד טקסט, הטקסט השלישי. לא הבאתי לכם את כל הרשימה, היא רשימה ארוכה והיא לא מאוד חשובה ורלוונטית. תעודה מ-1180, ממש ערב קרב קרני חיטים. תעודה ש... אינוונטר, לגמרי לגמרי תמים. בלי שום מטרות תיאולוגיות, מדיניות או משהו כזה, רושמת את השמות של התנורים הישנים שנמצאים בירושלים. ואז הוא מתחיל, תחילה בשכונת דוד, תנור אחד. זה סיפרת בסיור לפני 5-6 שנים, לא? נכון, אבל הוא רלוונטי. מול השער של יעקב הקדוש, תנור אחד, מול ביתו של רוארד הקסטלן, תנור אחד. עכשיו, אני רוצה להתייחס לעניין הזה. רוארד הקסטלן זה מפקד המבצר. המבצר זה מגדל דוד, לכן אני חושב שלא מדובר, כשמדברים על יעקב הקדוש, לא מדברים על הכנסייה שנמצאת שם, אלא על כנסייה שהייתה כאן. אי אפשר לראות את זה. אי אפשר לראות את זה שזה כנסייה, יש פה מסגד. המסגד הזה נקרא המסגד על יעקובי. כן? ואנחנו שומעים עליו בתור זוויה, כלומר מעון לסופים או דברים כאלה, כבר ב-1394, בטקסט שנקרא תעודות הר הבית. בתעודות הר הבית, מי שלא יודע, ב-1969 הייתה שריפה בהר הבית, ואז נערך שיפוץ. במהלך השיפוץ איזושהי גברת פתחה מגירה ויצא לארכיון של בית הדין השרעי משנת 1390 עד 1400. סוג של גניזה, כן? ויש שם מכל טוב. זה לא אמנון כהן? זה לא אמנון כהן, זה דונלד ליטל.
סמוך על אל-אקצא שהם לא נתנו את זה לאמנון כהן לקרוא. אוקיי. לא, הם העבירו את זה לחוקר אמריקאי מאוד נחמד, מאוד רציני, אבל לא עלה על דעתם בכלל, שזה יועבר לחקר אצל יהודים, בסדר. אל תרגישו רע עם זה. בקיצור, שם מופיע זוויית יעקוב אל-עג'ם, שנמצאת ברובע ציון. עכשיו צריכים לשים לב. היום הר ציון יש חומה בינו לבין העיר העתיקה. בתקופה הממלוכית, 1400, אין חומה. כן? כשמגיע רבי עובדיה מברטינורו, הוא אומר, בירושלים אין לה חומה סביב. כן? הוא אומר, אין. לכן יש רצף, כן? מבחינה גיאוגרפית אנחנו נמצאים כאן על אותו הר עצמו ש... קבר דוד נמצא בו, כן? וכאן קמה לה שכונה שנקראת ציון, סהיון בערבית, כן? ושם באמת, הוא אומר שהזוויה הזאת נמצאת שם. היום זה עדיין זוויה? מה? זה עדיין זוויה היום? לא, היום זה מה שזה, כתוב. כתוב. זוויה, מה זה כתוב? זה של הסופים, זה לא בדיוק מסגד. גם בערבית, גם באנגלית, כתוב שלא תבלבלו. היה חומה פטימית שנהרסה, הפרידה באיזושהי צורה בין הר ציון לשאר העיר. אבל היא נהרסה... לכאורה, הפרדה. היא נהרסה ב-1217, על ידי האיובים. האיובים הרסו אותה ב-1217, וב-1400 ראו מעט מאוד ממנה, כנראה. אני לא יודע. אני לא זוכר, תגיד. א', אני לא זוכר, ב', יש ציורים. יש ציורים מהתקופה, וחלקם מראים יותר חומה וחלקם מראים פחות חומה. אני לא אכנס לזה, האם זה ציורים שמתארים ריאליה או מתארים איזשהו מצב דמיוני. לא נצא מזה, אני גם לא אכנס לסוגיה הזאת. בכל מקרה, הנה נמצאת הכנסייה הזאת, שהיא כנסייה, המבנה הוא כנסייה, המסגד נקרא על שמו של יעקב, האם זה בגלל שהיה פה יעקב נוסף? לא יודע, סביר, זאת היא דעתו של דניס פרינגל שהוציא ספר מאוד יפה על כנסיותיה של ירושלים הצלבנית, אבל אי אפשר לסגור את זה באופן מוחלט. זה הגג של המנזר המרוני, ואני רוצה לומר כמה דברים. קודם כל אנחנו נעשה פה קצת אוריינטציה איפה אנחנו נמצאים. אני לא אעבור פה על כל כיפה והכל מגדל, כי אנחנו לא נצא מזה. אבל אנחנו נמצאים פה עכשיו במרחק קצר של כ-100 מטרים מהמצודה. אפשר לראות פה את הדגלים, אפשר לראות כמה שאנחנו גבוהים באופן יחסי לשאר העיר, אפשר, מאוד יפה רואים פה את הטופוגרפיה. יפה. כן. בצד שמאל אתם יכולים לראות את ה... רואים שם את המרפסת התלויה הזאת עם הירוק. מתחתיה נמצאת בריכת המגדלים או בריכת חזקיהו שמוקפת לחלוטין בבתי הרובע הנוצרי. כשעולים למעלה אנחנו רואים את המגדל של הפרנציסקנים, מאוד בולט כרגע. מה? השחור, כן, כן, סן סלבדור. אנחנו רואים פה ממולנו, ממש ממולנו, את כנסיית הקבר הקדוש, כאשר אנחנו רואים את שתי הכיפות שלה,
את מגדל הפעמונים שעליו יש את הדגל של הפטריארכיה, ומשני צידיו אנחנו רואים שיש מסגדים. כן? אחד זה המסגד המכונה מסגד עומר, והשני זה חנקה אל-סלחיה, שנמצאת ממש מצפון לכנסייה הזאת. לא, לכנסייה, לכנסיית הקבר. ימינה, אנחנו רואים את המגדל, את הכנסייה הלותרנית ואת המגדל שלה. מעל אנחנו רואים את הרכס של הר הצופים, הר הזיתים. כשאנחנו הולכים עוד ימינה, אנחנו רואים את כל המתחם של הר הבית, שמכאן הוא נראה פשוט נפלא. מגיעים לרובע היהודי, שעכשיו אפשר לראות בו את שתי הכיפות, גם של תפארת ישראל וגם של החורבה, פעם ראשונה שאני רואה את שתיהם ככה מלמעלה. והלאה, אני רוצה להפנות את תשומת לבכם. אפשר לראות את הכנסייה שנמצאת שם. היא קשורה למלחמת השחרור, מה שנקרא עמדת הצלב שעמדה בגבול הרובע הארמני והרובע היהודי. היה שם הסיפור ש... זאת שננטשה ואחר כך נכנסו לשם הערבים. כן, זה זה, בדיוק. אבל אני אומר את זה עכשיו... לא, לא. היא קצת מבחוץ, אבל על כל פנים, שם, כלומר, דרומה לנו נמצא הרובע הארמני, כן? אנחנו נמצא הרובע הארמני, אבל בינינו לבין הרובע הארמני יש איזשהו מרחב, כן? המרחב הזה שבו נמצאים המרונים, ובו נמצאים הסיריאנים, ובו נמצאים, היום נקרא הרובע הפרוטסטנטי, כי יש בו כל מיני מוסדות כאלה ואחרים. זה איזשהו שטח שנמצא בין הרובע הארמני וטיפה הרובע היהודי, לבין הרובע הנוצרי, שתמיד זה היה איזשהו אזור שוליים. אני אומר שתי אני לא ארחיב על הנושא הזה, כי זה לא הנושא העיקרי היום, אבל באופן בסיסי, העובדה שהרבעים הארמני, ונקרא לו כרגע ובנותיו, זה כל הדברים האלה שכאן, למרות שהם לא קשורים בהכרח לארמנים, והרובע היהודי נמצאים ברובע, בחלק הדרומי של ירושלים, כלומר, מדרום לרחוב דוד ורחוב השלשלת, זה לא סתם. דרום או מזרח? דרום. מהמצודה ועד הר הבית, כן? זה לא סתם. וזה מסמל איזשהו מהפך שחל בירושלים מהתקופה היהודית שלה, שבה היינו עכשיו סביב, לא רחוק מהארמון של אורדוס ובתי העשירים של העיר העליונה וכיוצא באלה דברים, ופה היה המרכז של ירושלים, לבין התקופה של איליה קפיטולינה והאילך, שהמרכז עובר צפונה לאזור של כנסיית הקבר. וצריך לומר שבשני מקרים, גם כאשר המוסלמים כובשים את ירושלים ב-638, הם מקימים את המרכז שלהם בהר הבית, מקימים את כיפת הסלע, מקימים את אל-אקסה, ומקימים את המבנים המנהליים, השלטוניים, תקראו להם איך שאתם רוצים, מסביב להר הבית. מן הסתם ההשקעה הזאת היא בכל בנייני המנהל והשלטון שם מסביב להר הבית לא הייתה לחינם, כלומר מישהו היה לו בראש להעביר את המרכז העירוני לשם, וזה נכשל. כי כבר בתחילת המאה השמינית אנחנו שומעים על זה שהמוסלמים מקימים את רמלה, וכשאל-מוקדס יתאר את ירושלים במאה העשירית, הוא יגיד שירושלים נשלטת על ידי בני החסות, הנוצרים והיהודים, והמסגד של הריק, ואין בה מלומדים, יהיה לו סיפור שלם לתאר את ירושלים. לא ניכנס לזה כרגע. כן, הנושא הזה של ירושלים מרכזית לא תופס אחרי הכיבוש המוסלמי של 638, ומגיעים הצלבנים ב-1099, ומקימים את ארמון... תבוא למרונים.
מגיעים הצלבנים ב-1099 והם מקימים את ארמון המלך שלהם באל-אקסה. וכעבור כמה זמן הם נותנים את זה לטמפלרים שהם נזירים, שישבו שם ויסעו, וארמון המלך במפת כבר יושב פה במצודה. כלומר, יש פה איזשהו תהליך שאתה עובר, אתה רוצה להיות שם, אבל זה לא הולך. והמרכז נשאר פה בחלק הצפוני יותר של ירושלים, והעדות, נקרא להם השוליות, החלשות, נשארות בדרום. כן, זה גם היהודים, זה גם הארמנים. לא לחינם הם נמצאים באזור הזה, שהוא האזור הפחות מרכזי של ירושלים בתקופות השונות. כן, הנוצרים לא סמכו לוותר על שלהם, וגם כן היהודים יכנסו לשם, ורואים שם בתקופה העות'מאנית, זה שם בית המטבחיים, זה כל מיני דברים כאלה. כל הדברים שאתה לא רוצה שיהיו אצלך בבית, כל הנימבי, שם. זהו, בדרום. מתי הארמנים התחילו בירושלים? אנחנו נדבר על הארמנים כשנגיע לארמנים. אבל בגדול, זה האזור הזה, וצריכים להבין איפה אנחנו נמצאים מבחינת התכנון, אם אפשר לקרוא לזה העירוני. המיעוטים החלשים, נמצאים באזור הפחות טוב. הם נדחקים. הבניין הזה שייך למרונים, שגם כן, המרונים, וזה בניגוד לארמנים, אין להם קהילה של ממש, כן? כשאתה מסתכל פה ואתה רואה, ויש פה את היוונים אורתודוקסים ואת האתיופים ואת הקופטים וכל מיני כאלה, ברובם הגדול זה, אני אקרא לזה בשפה מודרנית, שגרירויות. כלומר, יש פה נציגויות של הכנסיות האלה בירושלים, כי ירושלים היא נורא חשובה, אבל לא מעבר לזה. אין פה קהילה מתפקדת, אצל הארמנים זה חריג. וכל הקהילות האלה רוצות שיהיה להם את הנציגות כאן. אגב, כמו שאמרתי, קשה לעלות לפה בימים אלה. מי שמגיע לבד או משהו כזה, תסתכלו לכיוון מגדל דוד. יש שם חבורה של אנשים שעומדת על הגג. זה הגג של המרכז המידע הנוצרי. הרבה מאוד פעמים... דרך עמנואל? זה דרך עמנואל שם? לא, ממש, בכניסה. בכניסה, Christian Center Information או משהו כזה. יש את הפוסטר. כן, כן. די פשוט, כן. כלומר, נכנסתי, לא שאלתי, הולכים למעלית עולים. אגב, איפה שער יפו המזרחי, שאמרת שהמזרחית לשער יפו של היום, שער דוד? שער דוד עומד ממש בצומת רחוב הפטריארכיה הארמנית עם רחוב דוד. זאת אומרת, 150 מטר... מזרחה, איווה. נעבור מצד ימין, שמאלה. באופק ממש מולנו יש מבנה עם קשתות. המבנה הזה עם הקשתות זה היה בית מלון של רשת אינטרקונטיננטל. ומשום מה הפסיקה את הפעילות שלה. ואז באה מדינת ישראל אמרה, אני קונה את המלון. למה שמדינה תקנה מלון? היא לא נכנסת להסכם מלונות. המלון הזה נמצא בדיוק על קו התפר, וממנו אתה יכול לצפות להרי מואב והמדבר וירדן. זה מה שחשוב בעצם. ואז זה נקרא בית מלון שבעת הקשתות. הוא נקודה מאוד מאוד אסטרטגית וחשובה מאוד למדינה. אנחנו ניקח עוד שמאלה, ומי מכם שיכול להבחין בדגל ישראל מתנוסס שם? בית החושן. אה? בית החושן. בית החושן, אוקיי. אז בית החושן נמצא כמעט ב-90 מעלות מול שער הרחמים. עכשיו, על פי אמון השער הרחמים, המשיח אמור לפרוץ, להיכנס דרך שער הרחמים. אממה, מישהו החליט לבנות בית קברות כדי שהכהנים לא יעברו דרך שער הרחמים. יש פה תחרות על החזקה, תחרות סביב האמונה, תחרות להכשיל אחד את השני,
וכל שאר העדות שלא קשורות לזה כמונו נופלים בין הכיסאות. עכשיו, בואו נסתכל טיפה שמאלה. אנחנו נראים מבנים רעבים במגדל, זה אוגוסטה ויקטוריה. לא מחדש לכם הרבה. נבנה על ידי גרמנים, אלה שבנו גם את הלותרנים פה. והיום הוא משמש לבית חולים יותר שמשרת את האוכלוסייה דוברת ערבית. כמובן יש לנו את האוניברסיטה המרונית, לא נקראת, סליחה, המורמונית, לא נקראת אוניברסיטה מורמונית, נקראת ברמינגהם, ברמינגהם גם בדיוק. יש שם אגב אולם קונצרטים מדהים ביופי שלו, אתה רואה את ה... אתה יושב בעולם וברקע אתה רואה את ירושלים דרך החלונות בערב, זה פשוט מדהים מאוד. אתם זוכרים ששוחררה מישהי בעסקת סמים בשם נעמי יששכר? נעמה של כולנו. מה אנחנו קשורים לנעמה ויששכר והסמים ואירטיקה? נסיעה רוסית. אז מה שאנחנו לא יודעים כעם פשוט, מה שהולך בפוליטיקם למעלה, אז מה שהתפרסם בכלי התקשורת, אם מזדמן לכם להיות על התצפית פה של הלותרנים מאוד מולד, זה בסך הכל 178 מדרגות, בשיפור חד מאוד, ואתם תצפו איפה שהברזנטים, פה, אתם הולכים ימינה, ואז אתם מגיעים לחצר אלכסנדר. אלכסנדר נבסקי. וזה מה שבדיוק פוטין ביקש מנתניהו, תרשום את החלקה הזאת. אתם זוכרים? דיברנו על הרישום. ברטר. ניסה לעשות ברטר. משהו כזה. אז ביבי אמר לו, עליי, אני רושם לך את זה, מבטיח לך. ואז הוא נתן הוראה לרשמת, והרשמת אמרה, אנחנו לא יכולים לעשות את זה, זה יותר מדי מסובך, וזה לא עובד כך. אז הנה דוגמה פשוטה שאפילו ביבי לא יכול לרשום נכס. הברזנטים האלה? הברזנטים זה שיפוצים שהחבשים עושים במתחם שלהם. חבשים? כן. אתיופים, חבשים. ואתם רואים את הכיפה הזאת הענקית, זאת הכיפה ששופצה בשנת 2000, מיליניום 2000, איפה שכנסיית הקבר. מה זה השמאל אליה הזהב הקטנה? רגע, ושם אתה יכול להבין בדיוק את המשקל הסגולי של כל קהילה וכל עדה. הקיצוני ביותר זה האתיופים שלהם, הקופטים שלהם כלום, והקיצוני יותר השני זה היוונים והארמנים. מה זה להם? יש להם נציגות, הם מוכרים את התמונות של הרפיור שלהם, וזה, הם... נכסים, אין נכסים. אם אין לך נכסים, אתה לא על המפה. איפה הם גרים? על הגג, בסחירות. אדיר אל סולטן שם. רק להמחשה, מי שמכיר את ירושלים, אז יפו 17, יפו 19, שלום ציון המלכה, שלום המלך, ינאי, כורש, כל זה המשולש הזה, 250 דיירים, שייך לארמנים. זה חלק קטן. יש עוד ברמלה, בלוד, בחיבה, בשטחים, מלא, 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 מלא. ליוונים יש עוד הרבה יותר, הרבה יותר. על שוק הפשפשים את הסימון? זה נמכר דרך אגב של חדר שלו שלכם. חברת ברטהיימר קנתה את זה תמורת 215 מיליון. איזה פשפשים? קנו את הבעלות, לא דיירות מוגנת. ועכשיו קראתי... איפה שדוקטור שקשוקה? ביפו. כל החלק הזה של מה שנקרא סועדר, זה נמכר. ויש עכשיו תביעות בין חברת קיסריה נגד הפטריארכיה, נגד היזמים. ב-215 מיליון דולר, שקל, שקל, שקל. ועכשיו קראתי לא מזמן על מכירה בברנט אחד משהו, 750 מיליון
בירושלים. כן, אני רוצה להפנות את תשומת הלב שלכם לזה שכתוב פה רחוב ביקור חולים, אבל בערבית לא כתוב ביקור חולים. כן? כן. שזה רחוב רובע שרף. רובע? רובע. לא יודע בדיוק. אבל כשמדברים על כך שיש פה רובע עצמאי בין לבין, אז הנה, זה בא לידי ביטוי גם בשם של הרחוב הערבי. כן, זה לא שאנחנו נמצאים פה ברובע היהודי, חרת על יהוד, חרת על הרמה, אנחנו נמצאים פה משהו אחר לגמרי. אז זהו, רק זה. תחזור על השם, מיקי. חרבת השרף. מה זה בעברית? יש כתובית בערבית למעלה, כתוב דיר וואטסון או דר וואטסון באשה. הבית של וואטסון באשה. באשה זה מטורקית. הארמנים גם אימצו את הביטוי הזה באשה, שזה מישהו גדול, מכובד וכו'. וזה הבית של וואטסון, אינני מכיר את וואטסון, אבל בטח יש עליו היסטוריה ענקית. ואז החליטו הגרמנים לשפץ, לקחת את הנכס הזה, משופץ, הוא גובל או משיק איפה שעצרנו, עלינו על המרוני, אז הגגות פה משיקים, והם המשחקים האחרונים על הגגות, אז זה מאוד מולץ ונקי ומסודר, אז זה מילה אחת על ה... יש פה בן שמק יפיפה, כן, מופיע במפת וילסון, רציתי להגיד רבותיי שזאת הכנסייה השורית ויש פה על פי האמונה את החדר של הסעודה האחרונה שנמצא דווקא למטה. אלה שהולכים אחרי הר ציון זה נמצא למעלה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה אחרת, איך לפני 2000 שנה נמצא למעלה של היום? זה לא יכול להיות בינינו, זה לא יכול להיות. מה, קומה שנייה לא יכול להיות? אחרי 2000 שנה זה עדיין עוד למעלה. רחוב ג'יימס הקדוש וגם ברחוב אררת. עכשיו, אנחנו נמצאים בעצם בתפר, אוקיי? מפה ומטה זה הרובע היהודי, הבניינים חדשים, משופצים, ומפה ולמעלה זה הרובע הארמני. כמובן שזה גם מפה ועד לשער ציון. אתם צריכים לזכור שכל זה עד 67 היה ירדן. עכשיו, למה חשוב לזכור את זה? כי כל האוכלוסייה שגרה פה היום, 2023, היא אוכלוסייה ירדנית. היא אוכלוסייה שמחזיקה בדרכון ירדני. לא מחזיקה בדרכון ישראלי. למה? גם אתה ככה? אני לא ככה, כי אני מ-48 מה שנקרא. אני מחיפה ומתל אביב, והאוכלוסיות ההם של 48 קיבלו אזרחות ישראלית. ואלה שפה ב-67 נותרו עם האזרחות הירדן, גם אם מעולם לא הוצאת. זאת אומרת, היום דור החדש נולד, הוא אוטומטית, by definition, הוא ירדני. ירדן לא התנערה מכולם? עכשיו, זה שאלה אחרת מצדה של ירדן. יש להם אזרחות ירדנית, אבל אין להם מספר תעודדות שנקרא social security בארצות הברית. זה משהו כזה, משהו כזה. מי לא ביקש? פה? כן. לא, הוא שאל על פה בעיני ירדן. זאת שאלה אחרת. כן, עכשיו, אלה שפה, אתה חייב לדפוק בדלת ולהגיש בקשה כדי לקבל את אזרחות, ולרוב אתה מקבל את זה. זה תהליך של איזה שנתיים, לרוב אתה מקבל את זה. אבל מה שזה אומר, שאין לך את אזרחות שלך תושב קבע. ואז זה אומר, שאם אתה נהדר 7 שנים, 8 שנים מארץ, יש מצב שישללו לך את התושבות קבע, ואז אתה נמצא בעצם תלוי באוויר.
אנחנו הארמנים, בואו נדבר, הגענו לרוב הארמני סוף סוף. הארמנים נמצאים במדינה פה בערך מהמאה הרביעית. עכשיו, זה לא אני אומר, זה האבנים אומרים את זה. יש ממצאים ארכיאולוגיים שמדברים על הנוכחות של הארמנים כבר במאה הרביעית. עכשיו, למה במאה הרביעית? כי ב-301 הארמנים החליטו לקבל את האמונה בישוע. ואז אמרו, אוקיי, עכשיו אנחנו כמדינה, הנה, זה אמנון חבר שלנו מהרוב היהודי, הוא ידיד לארמנים, עבד ברשות השידור. אמנון, בוקר טוב. לא שומע. בסדר, אוקיי. גם אתם לא שומעים, להרים את הכל. לא, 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 אני אסביר לך מה אנחנו עושים, עושים ככה, דבר. אוקיי, עכשיו, בוקר טוב. אוקיי. טוב, הארמנים בארץ, כמו שאמרתי, מהמאה הרביעית, ב-301 קיבלו את האמונה בישוע. לפני, הם היו עובדי אש, חלק מהפרסים והעובדי אלילים, ואז קרה נס אצל הבת של המלך, קיבלה ריפוי, ואמר, אני עכשיו מקבל את האמונה הזאת. על בסיס ההצהרה הזאת, החלו הראשונים להגיע לארץ הקודש, כדי לגלות וללכת בעקבות ישוע. ואז בעצם הם היו הראשונים, לא רק שקיבלו את האמונה, אלא שהגיעו לפה והתחילו לגלות. ממש מסע דיסקאברי. ולכן יש לנו גם את הכנסיות ואת הרובע ואת השטח ואספו תרומות וקנו כנסייה ובנו בית ספר וכך הלאה וכך הלאה. עד שהיום הגענו למעמד הזה, שיש לנו מנזר, קסקסי מנזר. מנזר, תחשבו במושגים של קיבוץ, שהקיפו אותו בחומה גבוהה. וזאת החומה. וזאת הכניסה הראשית למנזר. מה יש בתוך המנזר? יש ספרייה, יש בית ספר, יש מגרש כדורגל, יש שני מועדונים, יש חצר גדולה, חצר קטנה, יש בית דפוס, עכשיו לא עובד, אבל יש בית דפוס, ויש בין לבין, למעלה למטה, מגורים, יש גם מגורים של כמרים, ויש גם כנסיות. וכל זה מוקף בחומה הגבוהה הזאת. החומה הגבוהה זה מאיפה שעצרנו למטה, בהררת סנט ג'יימס, מגיע עד לפה, ממשיכה ישר, משיקה לשער ציון, ממשיכה סביב סביב, משיקה לרובע היהודי, ומתחברת בחזרה לסנט ג'יימס והררת. אני לא יודע מה השטח, אבל זה ענק, זה עצום. עכשיו, מה זה פה? מגורים יש, מגורים יש. כן, כן, יש, מגורים, בין לבין, למעלה ולמטה והכל, זה מגורים של אנשים באזרחי. מאחורינו, אנחנו רואים בית ספר בתנאי פנימייה של פרחי כמורה. עכשיו, של איזה זרם? של הארמנים. של הארמנים. כן, של הארמנים. רואים אותם בכנסייה. רואים אותם בכנסייה בחליפות שחורות. בדיוק. כל העולם? עכשיו, בעבר, זאת אומרת בשנות ה-60, בשנות ה-70, בשנות ה-80, הגיעו בעיקר מלבנון וסוריה.
עכשיו שימו לב, אף על פי שמדובר בארצות עוינות, ישראל אפשרה את זה. וזה לא מובן מאליו. דווקא זה דבר חיובי. ואנחנו לא מעלנו באימון. השפה על הקיר. כשהם מסיימים ללמוד את זה, לא. כשחוזרים את הלימודים בשנת ב', לרוב מחליטים להמשיך ולשרת במנזר, ואז סנט ג'יימס נחשב למשהו חשוב, איזה כבוד גדול. אגב, אחד המבחנים או אחד התנאים כדי להיות פטריארך, שאתה עברת בסנט ג'יימס, במנזר של אחוות סנט ג'יימס. זה כמו שמישהו רוצה להיות שר, אז הוא חייב לעבור דרך להיות ראש עיר של ירושלים. כן, אז... אז הם לא חוזרים וכולם נשארים איתו? אוקיי, זה צבא. האלה שהגיעו מסוריה מלבד בשנות ה-70, הם חזרו להיות כמרים בסוריה. לא, פה. כולם נשארים פה? מה זה כולם? זה לא אלפים, זה 20 איש, 15 איש. מה הגילאים שלהם? אוקיי, 50 שנה אתה אוסף ישראל. ואז או שפרשו, או שנשארו פה. או חלק, אנחנו בחמש שנים האחרונות, חלק שם אותם במקומות אחרים, בירדן למשל, במקומות אחרים. מה גילאים? שיש הצבא. כן, בדיוק כך, בדיוק כך. זה עדיין קורה? מה גילאים? זה עכשיו, רגע, עכשיו, בשנות ה-90, זה החל להיות מארמניה, היות וארמניה הפכה להיות עצמאית, אז הפסיקו עם לבנון וסוריה, וזה נהיה יותר קל להביא אותם מארמניה. לגבי הגילאים, הגילאים נע בין 12-13 ועד 16-17, אפילו יותר. ועכשיו יותר מקפידים ש... יהיה יותר מתואם עם ההורים, בפרט שמדובר בקטינים מתחת ל-16, מקפידים מאוד מאוד, בעבר לא הקפידו על הנקודה הזאת. הייתה עוד שאלה פה... השפה שכתובה על הקיר. השפה היא שפה ארמנית, שהיא הודו-אירופאית, 36 אותיות מארמנית ו2 מלטינית. התחלתי לדבר על התנאי פנימייה מאחורה, הבית ספר נבנה בעזרת תרומה מגורבינגיאן. גורבינגיאן, למי שלא מכיר, ידוע גם בכינוי שלו, מסר 5%. זה אומר לכם משהו? אז אתם לא בסכן נפט. אוקיי. בשנות ה-60 קם מהנדס ארמני ואמרתי, שמו, יש פה נפט, זה היה בהתחלה בעיראק. אחר כך גילה את זה בקווית, בשאר הארצות, שהיו ארצות מאוד עניות, ובאמת היה שם נפט. ואז הוא הולך לחברות ענקיות, אמרו לו, תשמע, אנחנו ניתן לך 5% לכל החיים. ובאמת גילו את הנפט במזרח התיכון. אנחנו ממש מתקשים לשמוע. אוקיי, אז אני אצעק עוד יותר. ב5% האלה, שהתגמולים שלו לנפט שמצא, הקים קרן פילנטרופית בשם גולבינגיאן. הקרן הזאת נמצאת בליספוע בפורטוגל, והיא עוזרת לכל הארמנים ברחבי העולם. זכור לי שהייתי סטודנט לפני 200 שנה, קיבלתי פעמיים מלגה, כל צ'ק על סך $500. וזה עזר לי, חיסה בדיוק הנחמד. הקהילה פה יש לה ראש, שזה הפטריארך הארמני. זה מקביל מאוד לראש הממשלה, שהוא מחליט על הכל. זאת אומרת, אתה צריך להתחתן, אז אתה צריך את הכנסייה, אתה צריך להתגרש, אתה צריך את הכנסייה, אתה צריך לעשות טבילה,
אתה צריך את הכנסייה, אתה צריך פטירה, אתה צריך את הכנסייה, אתה צריך צו קיום צבא, אתה צריך את הכנסייה. לפעמים הבן עובד שם או האישה עובדת, המגורים בוודאי. זאת אומרת, יש פה תלות משמעותית בכנסייה ובנכסים שלה ובהחלטות שלה. זה מדינת הלכה כאילו? יש ארמנים שהם לא דתיים? זה לא מדינת הלכה, אבל זאת מדינת הלכה מבחינה אדמיניסטרטיבית. זאת אומרת, הם לא מתערבים באמונה שלך, אבל הם כן קובעים החלטות אדמיניסטרטיביות, נקרא לזה, שאם אתה בתוך הכנסייה, או אם אתה עובד שם, או אם אתה לומד שם, אז זה מחייב אותך כמו כל בית ספר. אתה יכול לבחור ללכת לשם, אתה יכול לבחור ללכת לבית ספר אחר, מה שתרצה. לא מחייבים אותך, אבל once אתה בפנים, אז אתה חלק מהרגולציות. רוב הארמנים אינם דתיים. רובם המוחץ. עכשיו, עוד דבר חשוב שתדעו, מבחינת האמונה, הארמנים מקבלים את האמונה בזה שישוע היה גם אדם וגם אלוהים באותו זמן. וזו נקודה חשובה מאוד. המוסלמים למשל מסתכלים על הנוצרים שמאמינים בשני אלוהים, וזה לא כך. אה? אין בנצרות שני אלוהים. יש את השילוש, אבל אין שני אלוהים אף פעם, אף פעם. זה רק, לא יכול להיות אחרת. אבל המוסלמים מסתכלים עלינו שלנו יותר מאלוהים אחד. אבל אין לנו יותר מאלוהים אחד. יש שלושה הוויות, מה שנקרא. תיקחו למשל, אני לא מבין בכימיה, אבל סיפרו לי שיש את המים, שזה נוזלי, ויש את המים שהוא קרח, זאת אומרת, את ה-H2O, ויש את ה-H2O שזה בגז. אז זה שלושה H2O, אבל כל אחד בצורה אחרת. שלושה הוויות. זה צורות, זה צורות. אבל משייך לזרם המונופיזיטי או לזרם הארמנית? דוף. הכנסייה הארמנית. מונופיזיטי. הוא אמר, לא מונופיזיטי, להפך, דוף. מה זה רחב? מה הכוונה רחב? זאת אומרת, רוב הנוצרים, יש את הפרישה של הסריאנים ו... 451. הם מזרחים. אנחנו נשארנו מזרחים, ולכן הקריסמס שלנו זה בינואר ולא בדצמבר. כולם, אגב, היו בינואר. קרה פיצול בין המזרחית למערבית, ואז אלה שבמערבית אמרו, אתה יודע מה, בוא נאמץ חג פגני של השמש, או לא יודע, מלך היה, 25, בוא נעשה cut and paste, נקרא לזה קריסמס. הקריסמס של היום זה לא קשור בכלל לקריסמס האמיתי של דאורייתא. אנחנו מתעסקים בדרבנן כל הזמן, לצערי הרב. דרבנן שלנו, לא רק שלכם. כמה בינואר שלכם? בינואר שלנו זה בדיוק 18 ו-13. אתם הראשונים, הם אחרי זה בלוח הגגוריאני, הם שינו את זה. אז אתם הקדומים יותר. אבל אנחנו היום, היום אנחנו כנצרות מתעסקים בדרבנן. סנטה קלוס, מה סנטה קלוס, זה הכל שטויות בינינו. אתה מבין, אין איזה טקסט, זה בכלל, הגיע מארצות הברית ב-1924 שרצו לקנות את קוקה קולה והפכו את זה לזה, זה לא קשור בכלל. זה כמו להגיד חנוכה זה סופגניות, מה סופגניות וחנוכה? מה, לא קשור. יש המון דברים שקשורים לארמנים ואנחנו פשוט לא ערים להם. אני אתן לכם דוגמה. השם מוניר רופה אומר לכם משהו? מוניר רופה. לא? טייס? לא? מיג 21. המיג הזה היה מאוד חזק וכנראה שישראל נרתעה ממנו אז לפני עשרות שנים.
ומי שהמציא את המטוס היה אחים מגויאן. שני הארמנים מהנדסים בחיל האוויר הרוסי, והם המציאו את המטוס הזה, עד שהפך להיות איום תיאורטית לפחות על ישראל, וישראל חשקה בו, ואז הצליחה להביא את, את המטוס ארצה. איום על כל העולם, וזה מטוס כל כך מוצלח, הוא עד היום טס. עד היום טס, זה ראש הארמני. כן, מגויאן, הכי מגויאן. שחקן השחמט קספרוב הוא חצי ארמני, חצי יהודי. מה הפלא? עכשיו, זה האולטימט אולי. אחר כך יש לך גם את הברז. הברז מים שהוא משלב ידית אחת, גם מים חמים, גם קרים, זה המצאה של הארמני. טלוויזיה צבעונית גם. ההילוכים האוטומטיים, גם שמעתי שזה ארמני. MRI, אם אני לא טועה, גם על ידי הארמני. יש המון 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 דברים. אה? MRI זה ישראלי. לא, לא. אז... אוקיי, אוקיי, אוקיי. הדיו, החידוש של הדיו הירוק על הדולר על ידי ארמני. יש סרטון שמדבר על הדוקומנטר, שמדבר על הדברים האלה. אז יש המון דברים, יש להם נגיעה לארמנים, אבל אנחנו צריכים להיות יותר על המפה. הרוב הארמנים, מוסדג, הטרנספרפל, נכון? הארמנים הגיעו לפה בהמוניהם מיד אחרי, או סמוך ל-1915, היה פה שלטון עותומני עדיין, ואלה שהצליחו לשרוד ולהגיע לפה, קיבלו את החסות של אנחנו תכף נראה את זה, חרות באבן, שערור בין ערור מי שנוגע בקהילה הזאת, ואז זה בכניסה לרוב, ואז אתה יודע שזה נמצא תחת החסות של ה... סולטן, ואף אחד לא יכול לגעת בזה, זה הזכויות של המילית. אם אתם מכירים את המילית העותמני והזכויות של המיעוט, אז זה אנחנו חלק מהמילית. למה פרחו דווקא לפה? כי היה פה גרעין היה פה גרעין, היה פה. ברחו לכל העולם. ירושלים הייתה עיר קטנה, מלוכלכת ומדחת. מה היה האינטרס לכל... היה פה מנזר. היה פה מנזר. דבר על מה שהיה קודם בתנועת הצגיינות האדירה שהגיעו לפה. עשרות אלפים היו מגיעים בשביל. נכון, נכון. היה להם תנאים להריח. נכון. ואז היה כבר מנזר קיים. אנחנו נראה את הצליינים שהגיעו לפה מימי קדם והשאירו חד שקרים. השאירו אבני צלב, קר זה אבן וחץ' זה צלב, זה חץ' כאן זה אבני צלב, והשאירו את זה כנדר על בתוך הקיר, כבזכרת, זה נשאר שם. אני מגיע מארמניה, הבן שלי נרפא וטבע, אני שם את הנדר ומשאיר את זה. החץ' קר שיש לנו פה, זאת הצבע האמיתית, הטבעית של האבן. זה לא אבן שעברה צבע, כן? זה רק מילה אחת על אחת שקל, אני חוזר. הגיעו לפה, הגיעו לכל העולם. הגיעו לסוריה, ללבנון, ליונמת, מצרים, כל מקום. אחת שקל זה נדר? קפריסין. אה? אחת שקל זה נדר? לא, לא, אחת שקל זה אבן, אבן מצבה כזאת, אבל אלה שהשאירו את זה מול, אנחנו נראה את זה מול כניסת סנט ג'יימס, הביאו את זה כנדר ושמו את זה והשאירו את זה שם. אלה חדשים יחסית, 10 שנים, 15 שנה אחרי ארמניה, שהפכה להיות עצמאית ב-92. מארמניה, מארמניה. ארמניה, אבן אדומה, זה אבן תבית אדומה, אין את זה בארץ. יש אח קצ'קר, זה קריאר על אזור ארמני כנראה. יכול להיות, כן, כן. הארמנים, כמו שאמרתי בהתחלה, הם הגיעו לפה, יש לנו, אנחנו נראה את זה בפנים, את הבית דפוס הראשון, את הצילום הראשון על ידי הפטריארך דווקא, פטריארך ארמני, היה לו אחד התחביבים, אחד התחביבים זה צילום,
יש המון צלמים, כמה, שניים, שלושה צלמים ארמנים, יש פסקי דין על זה דווקא. היה ריב, זכויות יוצרים בדיוק. נלבנדיאן נגד נלבנדיאן. וכן, כן, גרו בדיוק. אגב, יש היום חנות מאוד מומלצת בעיר עתיקה, ברוב הנוצרי, בדיוק, כן. ושם זה של פוטו אליה. ושם מה שמיוחד זה שהסבא שצילם, הנגטיב היה על זכוכית. נגטיב היה על זכוכית. גם בו את הצילומים, אמרו זה שלנו, עשו מזה, פרסמו את זה, ואז טבע אותם וזכר גם לפני כמה שנים. אז צלמים היו המון, צורפים היו המון, תכשיטים ושיבוץ של יהלומים, שזה תחום בפני עצמו, איך לשבץ. לא כל תכשיטן יודע לעשות את זה. ואלה שעסקו ביהלומים ובעיצוב של תכשיטים של מלך ירדן, היו ארמנים, שידוע גם שארמנים הם גם בעלי מלאכה. אומנות, קרמיקה ארמנית, יש פה 3-4 סדנאות של קרמיקה ארמנית. וכל השאר זה, יש קצת אקדמיה, ולרוב זה מסחר ושאר הדברים. אנחנו נמצאים כרגע בפני המוזיאון שנפתח לפני כמה שבועות, ממש חדש. שימו לב לימי הפעילות שלו, זה משבת עד יום שני, מתשע עד ארבע, עד שלישי, סליחה, משלישי עד שבת, אפילו אני טעיתי, משלישי עד שבת. אז מוזיאון מאוד מעניין, כבד, יש חלקים כבדים בפנים. מגרש הכדורגל היה כל הזמן מגרש כדורגל. היה אפר והיה אבנים, והוא שייך בעיקר, לא רק, לבית הספר שזה ממול. ואז החליטו לפני בערך כ-15 שנה, 18 שנה, לשפץ אותו. הסירו את כל האבנים ואת כל, ועשו תשתיות של דשא סינתטי. ביום משמש גם של השכונה, גם של בית הספר. מילה אחת על בית הספר. בית הספר התחיל בתקופה, ב-1920 ומשהו. אימצו את המטריה, הסיסטמה הירדנית או הבריטית, שזה GCE. תזכרו שאנחנו מדברים על מושגים של ירדן פה, כן? אז הם הלכו על ה-GCE שאין בגרות, זה סיסטמה בריטית, הכל, כל הלימודים באנגלית. עכשיו יש קצת מורים ישראלים שמכניסים גוון וטעם בגרותי כזה של סיסטמה ישראלית. יש על זה קצת ביקורת שאנחנו סופגים מבחוץ. אתם צריכים לזכור שאנחנו כל הזמן נמצאים בין הפטיש לפטיש. אז זה צריך לתלך על הביצים בעדינות, ואנחנו, תזכרו, אנחנו מיעוט ארמני, בתוך מיעוט נוצרי, בתוך מיעוט ערבי, בתוך מדינת ישראל. זאת אומרת, אנחנו נקודה, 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 בדיוק. שתי נקודות לפני שאנחנו ממשיכים. אוקיי, קודם כל לגבי הנוכחות הארמנית בירושלים, ידברו על זה גם בתוך המוזיאון, אבל הנוכחות הארמנית במתחם הזה של סנט ג'יימס, יעקב הקדוש, היא נוכחות שמתחילה בתקופה הצלבנית. לפני זה יש נוכחות ארמנית, מי שמכיר, מצפון לשער שכם, היה שם מתחם גדול של ארמנים, היה באזור הר הזיתים, פה זה מאוחר יותר. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, נדבר על זה ממש בקצרה. הנשים של שני המלכים הראשונים של ירושלים היו נשים ארמניות הצלבנית, ירושלים הצלבנית, גם של בלדווין הראשון וגם של בלדווין השני.
לבלדווין הראשון לא היו ילדים, וככל הנראה נשים זה לא היה בדיוק מה שעשה לו את זה, אז היא עברה למנזר. בלדווין השני היו לו 4 בנות מאשתו הארמנית, אחת מהן מפורסמת יותר, זאת המלכה מליסנד, ששלטה בירושלים כ-30 שנים, בהתחלה בשותפות עם בעלה, אחר כך כעצמאית, אחר כך בשותפות עם בנה, אחר כך, אוקיי. אישה מאוד מאוד חשובה ומאוד מרשימה. הקשרים בין הצלבנים לבין הארמנים היו מאוד מאוד טובים. בתקופה הזאת, כן, ולא דיברנו על זה, ודברו על זה קצת במוזיאון, זה שארמניה זה איזשהו מושג פלואידי. כלומר, יש היום את המדינה ארמניה, אבל בתקופה הצלבנית, ארמניה הייתה על החוף של הים התיכון בפינה הצפון המזרחית שלו. כן, היום זה חלק מטורקיה. בימיו של הרבה קודם, כן, לפני... לארמניה ים. מה? ארמניה זה מדינה בלי ים. היום ארמניה מדינה בלי ים, אבל בעבר היו קטעים שנקראו ארמניה והיה להם ים. לשיא גודלה הגיעה ארמניה איפשהו לפני שהגיעה לפה, איך קראו לו? גביניוס, ומי היה שני? שכחתי. כן, 63 לפני הספירה, אז ארמניה הגיעה, מה? פומפאוס וגביניוס, כן. אז... ארמניה באותם ימים הסתרעה מאיפה שארמניה היום ועד הים התיכון. כן, הרומאים דחפו אותם. וכן, הים התיכון אני מתכוון ללבנון, כן, באמת הגיעו לפה קרוב. כלומר, יש פה כל מיני תקופות שבכל מיני מקומות ארמניה היא מקום שזז. מה שנשאר זה באמת הייחודיות הדתית, האתנית הלשונית, שהם שונים מסביבתם הקרובה. כמו שדובר פה, הארמנים, אתה לא יכול להיות ארמני, נוצרי ארמני בלי להיות ארמני. זה לא זהה ליהדות שאתה, של דת ולאום, אבל קרוב לזה. כן, היום זה בטח לא זה אחד לאחד, אבל בעבר בהחלט זה מאפיין מי ילך להתנצר לנצרות ארמנית אם הוא לא ארמני והוא לא דובר את השפה והוא לא מכיר את הליטורגיה וכן הלאה וכן הלאה. אז בהחלט כן. נקודה אחרונה שרציתי לדבר עליה, נזכרתי. כן, דובר קודם על הדת הנוצרית או על הדת הארמנית. היחסים בין הנצרות הקתולית, זו שמכירה באפיפיור ברומא, לבין הארמנים הם מאוד מאוד קרובים, אבל הם לא זהים. כן, יש להם את החוק שלהם, מה שנקרא בלטינית סוי יוריס, כלומר החוק שלהם, יש להם חוק שלהם, מיוחד להם, למשל הם יכולים להתגרש, כן, נישואים קתולים ידוע שאי אפשר להתגרש, נישואים ארמנים אפשר להתגרש, והם ממנים את האנשי כמורה שלהם וכיוצא באלה דברים. יש להם הבדלים דוקטרינליים אלה ואחרים, אבל בגדול, מאוד מאוד קרובים לנצרות הקתולית. אז המבחן לדעתי הכי טוב אם נקרים בעידה השנייה או לא, זה במעמד הנישואין. מה זאת אומרת? כדי שכנסייה תחתן בני זוג, חייב שכל אחד יציב את תעודת התבילה שלו, שהיה ילד קטן, בגיל 40, בגיל 40 יום. ואז הם יכולים לדעת, אוקיי, זה נוצרי וזאת נוצריה, אני יכולה לחתן. אם למשל, אתן לכם דוגמה, יבוא מורמוני להתחתן אצל הארמנים, אז הם לא יכירו בנישואין או בידי יהובה, לא יכירו בתבילה שלו. אז הם יעשו תבילה משלהם, ואז יהפוך להיות ארמני, ואז הם יכולים לחתן אותו.
זה הכביש העוקף שיכול להיות. אוקיי. יש ניסויים מעורבים, אבל קודם צריכים ליישר אותך לשורות. רגע. לא, אבל הוא קובע לפני האישה או הגבר? הגבר. הקתולים, והם אומרים בסדר. כל אחד מכבד את השני, אבל כל אחד יש לו את הטקסים שלו ואת הריטואלים שלו. איך מתגרשים? עומר עושה את ההסכם המון, איך הוא עובד שם? מתגרשים דרך בית דין כנסייתי, שהוסמך ומוכר על ידי המדינה. שיש בו כמרים, בישופים, והם קובעים, שומעים כל צד ונותנים את ההחלטה. וזה לא נעשה אוטומטית, זה יכול, זה נפרס על פני שנים. תרוג אותנו, אז בואו... נכון, הכנסייה נמצאת פה. כן. מה ההבדל בין שתי הכנסיות מבחינת תפיסה שלכם, של הארמנים? לא, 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 זה אותה כנסייה, זה אותה מטריה. מה משתמשים בזה, מה משתמשים בהי? אוקיי, אני אתן לך דוגמה, בדיוק. למשל, פה מתחתנים ארק אנג'לס. פה מתחתנים בדרך כלל אלה שהם ילידי ירושלים, או הנייטיבס, לעומת אלה שהגיעו עם השואה הארמנית. אבל באופן כללי זה אותה כנסייה, אותו סניף בנק לאומי, הכל, הכל, הכל אותו דבר. אנשים שונים, אבל זה אותם רגולציות. העץ הזית פה, על פי אמונה, זה מה שתפסו את ישוע וקשרו אותו ועינו אותו, ואז על פי אמונה, אם מישהו לוקח אחד הגלעינים ואוכל את זה או בולע את זה, אז הוא נרפא או משהו. כל אחד בא לפי האמונה שלו. שאלות, הערות, התנגדויות, אובג'קשנס, משהו. אוקיי. שני דברים, סליחה. כשאנחנו מדברים פה על האזור הזה, על דר אל זיתון, כן, שזה נקרא בערבית, מנזר הזית, על שם על הזית הזה, זה המקום שבו נכנע הרוב היהודי בתש"ח. חתמו פה את ההסכם של... יש את התמונה של הרבנים חזן ומינצברג שיושבים על ספסל, זה פה. כן, שם הם יושבים. תביא לי את התמונה הזאת, אני מת על התמונה אני הזאת. אני אביא לך אותה. ו... כן, זה היה סוג של שטח הפקר, לא ערבי, לא זה, אז הם עשו את הטקס הזה, הם עשו את זה פה, במקום הזה. מה? הייתה חומה, אבל בחומה יש גם פתח. כן, אם אתה הולך לאורך רחוב הררת מהצד השני, בדיוק. יש שם כניסה. בדיוק. הכניסה הזאת היא מאוד משמעותית, מכיוון שארמנים, תצטט אותי, הארמנים הבריחו לחם, שלוש נקודות, לרוב היהודי שהיה במצור והיה במתקפת. אז קודם כל, ברוכים הבאים למוזיאון הארמני, מר דיגיאן, בסדר? הוא נפתח לפני חודשיים וחצי, בסדר? זה על המוזיאון באופן כלליות. המבנה עצמו, בסדר? נבנה ב-1853, בסדר? לצליינים הארמנים שהגיעו לירושלים. אחרי זה, זה היה אזור מגורים של כמרים ונזירים, בית יתומים, נזירים כמרים, מוזיאון שהיה סגור בערך 20 שנה, והמוזיאון שאנחנו רואים היום, בסדר? המוזיאון הזה זה אחד מה... כרגע הפנינות של העיר העתיקה. בסדר? מסיבה אחת. שימו לב איך הבניין עצמו נבנה, בסדר? קודם כל, וייבים של אירופה. תסתכלו על הגג. מה זה דומה לנו? למבנים בצרפת. הארכיטקט היה ארמני צרפתי. בסדר? קצת קלוז'ר כזה. עכשיו, מעבר לזה, אחד הפרויקטים החשובים שהיו של להעביר לפה, זה היה הפסיפס שאנחנו רואים מאחורינו. בסדר? הפסיפס הזה נמצא ב-1894 בשכונת הנביאים במוסררה. בסדר? הוא הובא לפה במיוחד ב-2019, בשביל המוזיאון. 1894. פסיפס הציפורים הידוע. נכון, נכון. עכשיו. למה אתם קיבלתם אותו? כי הוא ארמני. ציפורים. איך אפשר לדעת? אנחנו מותחים, אחרי זה שואלים. גם, וגם כשזה התגלה, בכלל כל השאלות שלכם צצו גם איך זה היה ארמני,
יש שם כתובת בארמנית מהמאה השישית, רשום שם שתי משפטים בארמנית, איך זה יהיה ארמני, ככה אנחנו יודעים שזה ארמני, בסדר? רשום על זה, הפסיפס הזה הוא ארמני. רשום על זה, מה? הייתה שם התיישבות ארמנית? נכון מאוד. מהקהילה ארמנית? אכן כן. אמנם אני לא נראה ככה, אני אענה לכם על השאלות, אני אכן ארמני, בסדר? נראה ארמני. נראה? לא יודע. אני לא יודע אם נראה ארמני. הארמנים היו הראשונים שיצאו מהעיר העתיקה. כן, בטח. הם גרו בשכונה מחוץ לעיר העתיקה. היה להם שם מנזר, בסדר? Okay. עכשיו, זה הכל זה מאמינים, בסדר? אבל מעבר לזה... מתי הם יצאו מהעיר העתיקה? זו שאלה טובה, לא יודעים מתי הם יצאו מהעיר העתיקה, אבל יודעים מתי הם מתוארך הפסיפס, בסדר? עכשיו, באזור הפסיפס הם מאמינים שהיה כנסייה סלש מנזר. לא עשו שם אף פעם חפירה ארכיאולוגית, בסדר? אז הפסיפס, איזה מאה? מאה שישית, בסדר? מאה שישית. אנחנו יודעים עד עול פסיפס אחד מהמאה השישית שהוא בהר הזיתים. בסדר? כנסייה של הרוסים, יש שם פסיפס מהמאה השישית של ארמנים. לא בסדר גודל כזה, בקטן יותר, אבל יש שם עוד אחד. בסדר? זה כבר שניים. אם אתם רוצים, תסתכלו טוב טוב על הפסיפס, אתם יכולים לראות דברים ייחודיים מאוד לארץ. בסדר? יש פה ציפורים שנמצאים בארץ. אמנם הפסיפס קוראים לו פסיפס הציפורים, אנחנו לא קוראים לו פסיפס הציפורים. אנחנו קוראים לו פסיפס החייל האנונימי. אנונימי. נכון מאוד. אלמוני, אנונימי, אותו דבר. שניהם אתה לא יכול לדעת את השם. למה? בסדר? הכתובת בארמנית אומרת לנו שרק אלוהים יודע את שמם של אותם אנשים שנתנו את נפשם למען אמונתם. זה מה שזה אומר בארמנית. עכשיו, יש פה תגלית שהתגלתה רק ב-2019. זה אותם עצמות שבנוי בשבילם הפסיפס. בסדר? אז התגלו ב-2019 כ-300 עצמות מתחת לפסיפס עצמו, כשניסו להעביר את זה לפה. קבר אחים בעצם. קבר אחים, ומה זה אומר לנו? שאלה סוג של המרטירים הכי ראשונים. בסדר? עכשיו, הסיפור עצמו הוא מהמאה השלישית. בסדר? מאה השלישית, והסיפור עצמו לא קרה בארץ. הוא קרה במלטיה, איפשהו במזרח התיכון. באותו תקופה היו ארמנים בלגיון הרומי, בסדר? עכשיו, אנחנו גם נדבר על זה, איך חיילים ארמנים הגיעו ללגיון הרומי, אנחנו נדבר. אבל מה שקורה באותו תקופה, המאה השלישית, אם אתם זוכרים, נצרות חוקית, לא חוקית כל הזמן, בסדר? נכון מאוד. אז מגיע להם אותו קיסר עם הצעה, או שאתם חוזרים להיות פגנים, או שאני מוצא אתכם להורג. נפרדים מהראש. נכון מאוד, ומה הם עדיפו? הוצאו להורג, בסדר? רק 200 שנה מאוחר יותר, אחרי שהם הוצאו להורג, שהמשפחות שלהם הגיעו לירושלים, הביאו איתם את העצמות, ולכבודם עשו את הפסיפס. בסדר? ממלטיה. מלטיה, לא מלטה. אין לי שבט של מושג איפה זה מלטיה, אני יודע איפה זה מלטה. אין לי מה לעשות עם זה. אין לי מה לעשות עם זה. גם אם נתקדם לשם עדיין נשמור. אבל בעיקרון, תקשיבו. מה שאנחנו רואים פה, המוזיאון עצמו הוא מאוד מאוד קטן, אז החדרים פה לא נצליח להיכנס 50 ומשהו איש לתוך כל חדר. אני אתן לכם סקירה, זריזה ביותר, ואם יש לכם שאלות, אני אלווה אתכם ותרגישו חופשי לגמרי. בסדר? יש לנו נוכחות ארמנית מלפני הספירה. פה, בחדר הראשון, זה נוכחות ארמנית מלפני הספירה, עד המאה ה-18. בסדר? זה מסתיים במאה ה-18, הצד הזה זה כבר האימפריה העות'מאנית, ו... מראה לנו חומרים גולמיים שקיבלו בתור מתנות לפטריארכיה הארמנית. אבל בהתחלה זה ארמנים עוד לא נוצרים. נכון מאוד, נכון מאוד. אבל היה אימפריה ארמנית מאוד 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 מפורסמת שקראו לה ים אל ים. יש עליה גם סיפור. נכון. ים אל ים? ים אל ים. מהים הכספי אל ים התיכון. בסדר? זו הייתה האימפריה הארמנית שהיא הייתה 70. התיכון. עכשיו השפה, בסדר? הנצרות עצמה התקבלה אצל הארמנים ב-301 כעם. בסדר? על ידי גרגורי המאיר שהוא הביא את הנצרות לעם, והמלך העביר את זה לעם. בסדר? 301 זה התאריך שהארמנים נהיו נוצרים. אני לא יכול, מתלוננים על רעש. אז... אתה רוצה לשמוע טוב, תעבור לשם. בוא תשב איתי. בוא, בוא. בסדר? אני לא נוגע בו. לא, שלא יקרוב מדי. אני מרגיש כמו בצבא. אז בעיקרון, איפה הייתי? מרגיש כמו שווארמה. בעיקרון אני אסביר לכם מה. 301 הארמנים קיבלו את הנצרות, 405 מגיע הכתב הארמני. בסדר? הכתב הארמני והשפה הארמנית. מה זה אומר שלפני זה? הכל או יוונית, או לטינית, או ארמית. מה שדיברו באותו אזור שהארמניה הייתה תחת
אותו שלטון, בסדר? יש גם סיפורים של ממלכות ארמניות שקמו לתקופה קצרה כממלכות עצמאיות. אתם תראו אחד מהממלכות הזאת, ממלכת קיליקיה, בסדר? שהיום היא בטורקיה. תגיד ווליום, אי אפשר. יש מקליטים, אחרי זה תעשו ריבוץ', בסדר? ככה אני עשיתי בקורס מדריכי טיולים, ככה תעשו גם, זה עוזר. זה מכין אתכם למבחן מנטלי ונפשי. עכשיו, מעבר לזה, המוזיאון, הקטע התחתון של המוזיאון, זה נוכחות הרמנית לאורך הדורות, מלפני הספירה עד היום. הקומה השנייה היא מודגשת יותר לרצח העם הארמני, בסדר? אותם ניצולים שהגיעו לירושלים. עכשיו, יש משהו אחד למטה שאתם לא תראו בקומה השנייה, זה גרפיטי שהיתומים עשו פה, בסדר? הם הגיעו לפה בשלושה תאריכים, 1906, 1909 ו-1922, בסדר? אתם יכולים לראות את התאריכים האלה בקומה למטה כשתסתובבו יותר מאוחר, בסדר? עכשיו, בעיקרון, אני משאיר אתכם לנפשכם שאלות, תגיעו אליי פרטי שלא נעשה יותר מדי רעש. אתה היית בצבא? כן, אנחנו גם נדבר על זה אם אתם רוצים. תסתכלו על הפסיפס. תאריכו את הפסיפס, בסדר? אחרי זה תעברו את החדרים, שאלות, אני פה מחכה לכם לכל שאלה, צורה שהיא. הפסיפס הוא מהמאה השישית. נכון, עכשיו, תודה שהזכרת לי. עכשיו, מה שאנחנו רואים סביבנו זה תערוכה זמנית של ספרים שנמצאים בתוך הפטריארכיה הארמנית. אנחנו המקום השני עם הכי הרבה מגילות וספרים ישנים ביותר, בסדר? אז כל מה שאתם רואים פה זה ספרים מאוד מאוד עתיקים, שיש סוג של חיקוי שלהם בחדרים פה בסוף. אז הביאו לכם במתנה את האורגינלים, בסדר? יש פה אחד מהם שאני חייב לציין. קוראים לו טורוס, בסדר? הוא עשה ספר שמתוארך למאה ה-13, בסדר? והוא השתמש שם באבנים מאוד מאוד יקרות. אם מישהו מכיר, יש אבן באפגניסטן כחולה. יש לה שם מאוד מאוד ארוך, שאני תמיד שוכח את השם שלה. נכון מאוד. והשתמשו בספר הזה בשבילו. מאוד מאוד יקר, זה אבן כחולה מאפגניסטן, שנמצאת רק באפגניסטן, והשתמשו בספר בשביל להשתמש שם בכחול. בסדר? אתם תראו, שימו לב לאומנות פה, שימו לב לכל הדברים שחוזרים על עצמם. בסדר? אז בעיקרון תהנו, אני עומד פה, אם יש לכם איזה שהם שאלות. השטח שאנחנו ניכנס אליו עכשיו הוא שטח שהוא סגור לקהל הרחב. אוקיי? סגור לקהל הרחב. קיבלנו אישור חד פעמי, היות ואתם נחמדים במיוחד, להעביר אתכם דרך המנזר לכנסיית סנט ג'יימס. בצד הזה אתם רואים את הספרייה הארמנית, היא פתוחה. יש לה את השעות שלה, היא פתוחה לקהל הרחב. ואנחנו ראינו את בית הספר בצד שמאל, המגרש כדורגל בצד ימין, ואלה הם המעונות של של הכמרים הארמנים. המעונות של הכמרים הארמנים. מי זה הקדוש של סנט ג'יימס? תסביר אותך. אנחנו נגיע לשם. עכשיו, החצר הזאת נקראת החצר הקטנה, לעומת החצר הגדולה שאנחנו נראה אותה בהמשך הדרך. לכל חצר יש מאגר מים בדיוק מאחוריך, ושם שואבים את המים ואת הכביסה ואת הכלים ואת המקלחת ואת השתייה ואת הכל. כולם עומדים פה ומושתים בדלת. מה המאגר עכשיו? עקו אותו בחדר או משהו? לא, לא, סגור, סגור. סגור, סגור. כל חור שאתה תרצה לחפור, רשות העתיקות תמתין לך ערב לפני. שלם, קודם כל שלם. אחר כך... טוב, כן, בואו נדבר פה כבר על החצר הגדולה ועל מה שיש בה מבחינת מוסדות. אני רוצה לדבר שני דברים בקשר לכנסייה הזאת ומשהו שלא דיברתי עליו בקשר לכנסייה הקודמת, כנסיית המלאכים או דר זיתון. אחד
נקודות, אני רק אסגור את הפינה לגבי הכנסייה שם. אחד הדברים זה איכן היה ביתו של קייפה, אותו כהן גדול בימיו של ישו, איכן הוא זוהה בימי הביניים. אז היום הוא מזוהה במבנה ארמני גם הוא, שנמצא מחוץ לחומה על הר ציון. אבל, מה? בית הקברות. אבל, איך השם אמרת? בית קייפה. כן, הכהן הגדול בימיו של ישו. צריך לומר שבימי הביניים, אחד הזיהויים היה באותה כנסיית דר זיתון, זיהוי נוסף, שלפחות מבחינת ההיגיון הוא טוב, הוא בכנסיית סן פטרוס אין גליקנטו, כן, קריאת התרנגול, שהרי קריאת התרנגול הייתה בחצרות של הכהן הגדול, ואפילו היה זיהוי נוסף עוד יותר רחוק בג'בל מוקבר, בארמון הנציב, כי שם הייתה אותה מועצת, מועצה רעה שישבה והחליטה, והחליטה להוציא להורג את ישו. כן? היום אנחנו יודעים לגבי זה, זה נורא חשוב בגלל שאנחנו הרבה פעמים כותבים, כשאנחנו מגיעים לבית קייפה, אוקיי, זה לא ברור שזה מדובר דווקא על הבית קייפה שיש בימינו, אלא יש מקומות נוספים שאפשר לזהות אותו. אנחנו נמצאים פה, רואים את החזית הדרומית של כנסיית יעקב הקדוש, סנט ג'יימס. זאת כנסייה צלבנית, היא צועקת, אני צלבנית, כן, רואים את זה בכל היבט שלה, ורואים שהיא גם הייתה יותר גדולה. כלומר, יש לה, אתם רואים שפה הכמרונות האלה, יש שם חיבורים של קשתות נוספות שאינם כרגע. נקודה, טוב, עכשיו תדבר אתה על זה ואנחנו נדבר עוד בחצר ממול הכניסה. יש לנו את מוסדות הפטריארך, או הפטריארכיה למעלה. יש לנו קליניקה, קופת חולים משלנו. יש מעדון, יש עוד מעדון, מגורי הכמרים שראינו שם, ויש לנו את הכנסייה שסביבה נמצאת המנזר מנזר. הכניסה הראשית הייתה מהצד. הכניסה שנראה אותה עוד מעט, היא כניסה חדשה יחסית. אבל זאת הייתה כניסה ראשית מהצד לכנסיית סנט ג'יימס. כרגע הכנסייה מחולקת לשלושה מתחמים. הצד השמאלי ביותר כולל שלושה חדרים, ובחדר הראשון, על פי האמונה, נמצא הראש של יעקב הקדוש, קרות, ולכן תראו גם, אגב, הכנסייה פתוחה בין 3-3:30 בבוקר, כל יום אחרי צהריים, ומ-6 עד 6:30 בבוקר. תמצאו אנשים משתחווים, מנשקים, ושם על פי אמונה נמצא ראש הקרות של סנט ג'יימס, ובאמצע, עולם האמצעי זה העולם של התפילה, ובעולם השמאלי שמקביל לתחים האלה, זה עוד כנסייה איפה שמתפללים על המת, ואז לוקחים אותו בהליכה עם ליווי לבית הקברות בהר ציון. אם תסתכלו על הקשת הראשונה מצד שמאל, אתם תראו שאריות או סימנים של הפגזים, סימנים של התחמושת, סביר להניח של צבא, שנפל או פגע, וזה חלק מהאירועים וההיסטוריה שעבר על התושבים פה. ואז כולם היו נוהרים לחדר אוכל, שהיום זה חדר אוכל, של הכמרים הארמנים, ושם היה מקלט.
אני לא יודע אם שמתם לב, אבל היו בתוך המוזיאון סירים ענקיים. בואי פרושת. בדיוק. כך היו מבשלים למאות אנשים. כן. היום מתלוננים על סיר קטן של סולטן, 2 ליטר. שם זה היו סירים של מאות אנשים, אולי אלפים אפילו. כן. כולם חיו ביחד בקומונה, כולם מכירו את כולם, אחד על השני, אחד מתחת לשני. כמו היום, במניאטורה, אבל שם היה באלפים. מה עוד? שאלות? יש שאלה של סולידריות. זה גם סיפר על אותו עשיר צרפתי שהביא ארמנים באוניות לצרפת, וגם אותו מהנדס נפט. גולדווינגן. סולידריות עם מי? סולידריות ארמנית, לפי מה שאתה אומר. נשמע שזה צד חזק. סולידריות ארמנית תמיד קיימת. השאלה באיזה עומק. אני חושב שאנחנו יכולים להיות הרבה יותר סולידריים בינינו לבין עצמנו. זה קודם כל. כן, כן, היא פתוחה, היא פתוחה, היא פתוחה לקהל הרחב. בין 3 ל-3:30 בבוקר. כן, לא, וגם, לא, אחר הצהריים. 6:30 בבוקר. בבוקר, בבוקר. ואחר הצהריים אתה בין 3 ל-3:30. כן. 6:30. כן, כן, כן. בית הדפוס היה בקשתות האלה שם, קשתות לבנות, היום נזכר, אין יותר בית דפוס. זהו, פחות או יותר, ואז אנחנו נעבור לחגים. כמה מאות, 800 פלוס מינוס. ברור, בכלל, כן. זה בית הצופים? הצופים הארמנים? זה המועדון, אחד המועדונים. זה מועדון, זה מועדון, ויש עוד מועדון מחוץ. כן, כן. בוא נעבור למתחם של הכנסייה. לגבי ממתי יש פה במתחם הזה ארמנים, האזכור הראשון זה מ-1165. כותב צליין מגרמניה, יוהנס מוורצבורג, כותב לא רחוק מהמנזר של סבס הקדוש, דיברנו קודם על המנזר של סבס הקדוש, בתחתית מורד ואחרי רחוב נוסף יש כנסייה גדולה המוקדשת ליעקב הגדול הקדוש, היכן שנזירים ארמנים גרים, פעם ראשונה, 1165, ויש להם גם הוספיטל גדול כדי לתמוך בעניי מדינתם, הוספיטל, צריך לומר, זה בעברית בית הערכה, בית הערכה, כן, אנחנו, כן, זה יכול להיות גם בית הערכה וגם בית חולים, כמו שכולנו יודעים, בעברית כמובן לקחו את המילה הארמית לרוח והפכו אותה לרוח בבית חולים, כן, לאשפז, אבל באותו דבר. שם גם נמצא ראשו של אותו שליח שמוחזק בהרצה גדולה, כי ראשו נערף על ידי הורדוס, ותלמידיו נשאו את גופו לגליסיה, לאחר שהמיסו אותו על ספינה ביפו, שעה שראשו נשאר בפלסטינה, והראש מוצג בכנסייה בפני עולי הרגל. אז זה האזכור הראשון לארמנים. הדבר השני שכדאי לשים לב כשתצאו, יש פה קבר. קבר של הבישוף של ירושלים, הארמני של ירושלים, מ-1192, בימיו של סלאח א-דין. הוא קבור פה, דווקא הוא, דווקא כאן, לא ברור למה. ארמני, הבישוף הארמני של ירושלים, אבל הוא, וכל השאר לא, כל שאר הבישופים הארמנים לא. וקבור פה בכניסה לכנסייה במקום מיוחד, לא יודע למה קברו דווקא אותו, אולי כבר כדאי לספר לנו. מה ששאלתי פה לא היה לו תשובה על העניין, אבל בסך הכל נקודה שצריך לראות, ושאר הדברים אני מניח שכבר כבר ידבר עליהם. קבר של הבישופ פה, ממה שזכור לי,
הוא ראה שהאסלאם הולך ומתפשט, ויש מצב שהארמנים שנמצאים בארץ יהיו תחת סכנה. אז הוא הלך וביקש רשות להכיר באוכלוסייה הארמנית שנמצאת פה, והוא קיבל את ההכרה מהנהגה המוסלמית שהייתה כובשת ומתפשטת וגולשת ומתקרבת לפה. וברגע שהוא קיבל את ההכרה בארמנים, אז הם גם נהנים מחסינות, ואף אחד לא חסות אותם, ואף אחד לא יכול לפגוע בהם. אפשר להתווכח על זה, ולכן כאות כבוד, הם שם אותו קבור פה. אני... איפה מיקי, הוא יודע את השם? אני לא זוכר את השם. מה השם של הבישוף? אברהם, אני חושב. אברהם, זהו. אברהם זה אברהם. אנחנו נמצאים פה בכניסה חדשה יחסית של סנט ג'יימס. ושני דברים מאפיינים את הקתדרלה הזאת. הדבר הראשון, שהם משתמשים רק בקולות, בווקלית ולא באינסטרומנטלית, אין כלים. והדבר השני, זה נשען ברוב רובו על המנרות משמן ולא חשמל. ואלה שני המאפיינים של הקתדרלה פה. אם אתם תסתכלו איתי על הצלב, אתם תראו שיש חצי עיגול או אליפסה בקצוות של הצלב. כל עדה יש לה או אמצא לעצמה את הצורה של הצלב. למשל, הקתולים יש להם את הצלב הגדול, וארבעה צלבים בפנים ברובעים. כן. הארמנים יש להם את החצי עיגול, כן, בקצוות. הרוסים יש להם מקף כזה אלכסון, גם למטה וגם למעלה. כך שאנחנו רואים כל עדה יש לה את המאפיינים ואת הצורה של הצלב והייחודיות. תמיד אפשר למצוא פילוסופים, אנחנו טובים בזה, כן. אבל תמיד אפשר למצוא פרשניות ודברים כאלה. בוא נעשה כך, זה לא נמצא בטקסט. בוא נתחיל מזה, זה לא נמצא בטקסט. אז זה הכל דרבנן, הכל. תורה בעל פה, כן. ואוי ואבוי אם אתה עושה את זה שונה, כי הקתולים עושים את הצלב מימין לשמאל, אז זה משמאל לימין, ויש מלחמות עולם על זה מי צודק, מי לא צודק. גם ביהדות, כן. שמים את המזוזה. כן, לא יודע מי למד ממי, אתם איתנו, אנחנו מכם. אנחנו תמיד היינו חברים. כן. כמה דברים לא טובים. איך אתה עושה שלום? מה אחת? קודם שמאלה או קודם ימינה? באמצע, באמצע. קודם באמצע. אז מה שאנחנו רואים, עוד דבר, אנחנו רואים פה בצד ימין, את הקרש מעץ, ובצד שמאל קרש מברזל. אז למה, עץ לא מספיק טוב? רוצים ברזל? או מה? שמה צריך? הרי יש פעמונים. נכון, אז מה, אבל יש פעמונים. פעמון הכי גבוה. הטורקים עשו את זה, נכון. ואז מצאו את הפטנט איך לעשות את זה. מה הטורקים עשו? עשו לצלצל בפעמונים. ואז המצאו את הקרש, אז הלכו הטורקים, אבל המסורת נשארה. מה עושים? ואז דופקים על זה בפטיש, שם בפטיש מברזל ושם בפטיש בעץ. לפני התפילה. לפני התפילה, ויש חגים מיוחדים של איזה זה ואיזה זה. גם דרבנן, אנחנו חזקים מאוד בדרבנן.
הקתדרלה עצמה בנויה על ארבעה עמודים. ארבעה עמודים ענקיים, אולי כל עמוד מטר וחצי על מטר וחצי. זה הסינופטים של ארבעת השליחים. מי זה ארבעת השליחים? זה מרקוס, מתי, לוקס ויוחנן. מה אנחנו שומעים? שמות יהודים. זאת אומרת, אנחנו מאמינים בשליחים יהודים. בוא נקרא לילד בשמו. זה שאנחנו מסתירים את זה, או זה שהכנסייה הקתולית מסתירה את זה, זה עניין פוליטי אחר. אבל דה פקטו, אנחנו מאמינים בשליחים יהודים. אז בעצם אנחנו גם מאמינים בשליחים יהודים, ואנחנו גם מאמינים בדמות יהודית שנקראת ישוע המשיח. אין בעברית, זה הפטריארך מטורקיה, מאיסטנבול, והוא מבקר בארץ למשך שבועיים שלוש, זה ביקור ראשון שלו, ואז בדיוק, ואז הגיע עם, בדרך כלל יש שני קוואסים, בצד ימין וצד שמאל דופקים, זאת אומרת, תפנה את הדרך. בכבוד. בכבוד, נכון. יש לנו אגב ליווי של המשטרה כהרגל, אבל עכשיו לתקופה האחרונה עוד יותר יש לנו, כי יש לנו כל מיני אנשים שפרובוקטיביים, מנסים לתקוף או להיכנס או להפריע או לירוק, יורקים לפעמים על ליד. אז אני מתעסק עם תיק כזה ש... ירק ובדיוק הרגיש פה לא טוב, בדיוק שעבור ואז ירק, אז 20 שנה לא מרגישים טוב, בדיוק כשעוברים ואז יורקים. ואז המדינה מגישה כתב אישום נגד הפרח כמורה שהוא תקף, לא נגד היורק, שזה פשע שנאה, דווקא נגד זה שתקף. אני מבין שאסור לתקוף, אבל איפה זה שירק? לא, נתקע לו משהו, תמיד 20 שנה נתקע לך משהו. אז... איפה היינו? כן, שליחים יהודים ודמות יהודית. ישוע. בדיוק, ישוע. הטקסט, הישראלים משתמשים במילת ישו. אין עברית כזאת, ישו. ישו זה ימחק שמו וזכרו. בוא תסביר. ישוע. ישוע. כן, אבל בקיצור זה ישו. בגליל דיברו בלי עין, לא ביטו את העין, שחקו אותה. האיש בא מהגליל. מעבר לכך שאם אני זוכר נכון, באחד המקורות היהודים יש להם אחד רב ישו שמופיע, וזה לא ראשי תיבות. כן, אבל הטקסט מדבר על ישוע כמו מושיעת עמו מחטאותיהם, זה ישוע. בסדר, מה? הדתיים מתלבשים על זה יפה, החרדים. אבל אוקיי. כמו שאתה אומר, זה מדרבנן. מדרבנן, בדיוק, חזק מאוד, כן. אז עכשיו עוד דבר חשוב שתדעו. לא מדברים על זה שוב, אבל זה חשוב שתדעו. אז בעצם אפשר להגיד שאנחנו כנוצרים, לא רק שמאמינים בשליחים יהודים, אנחנו מאמינים בדמות יהודית. אז, אבל מאיפה זה בא כל הדבר הזה? העניין הוא פשוט. הנוסחה, אני אתן לכם את הנוסחה. הנוסחה אומרת כך, אם אדמות אלוהי ישראל נתן תיאור מסוים, נקרא לזה היום בשפה שלנו תעודת זהות ביומטרית, תעודה רק שלך, רק שלך, יש בו את כל הנתונים שלך בלבד. אם התיאור בברית החדשה, בטקסט, לא תואם את התעודה הביומטרית שמופיעה בתנ״ך, אז תזרוק את הברית החדשה לזבל. זה חייב להיות מותאם. אם זה לא מותאם, אז משהו לא בסדר. לא בתנ״ך, כי התנ״ך זה המקור. בברית החדשה. עכשיו, איך יודעים?
לוקחים את כל הפריטים והמידע הביומטרי, אני קורא לזה ביומטרי לצורך הדוגמה, בתנ"ך, ורואים אם זה תואם את האירועים שקרו בישוע, שהנוצרים מאמינים בו. אם זה תואם, אז זה מאמן. אז זה אכן התגשמות של הנבואות שדיברו עליהם בתנ"ך. אם זה לא מתגשם, אז זה לא הדמות הזאת, כגון שבתאי בן צבי ואחרים ואחרים. עכשיו בואו ניקח דוגמה פשוטה למשל. עכשיו, יש מה שנקרא שרגנים, כן? שרגנים זה התפילות וזה התפילות הדתיות, הליטורגיקה, ורוב רובם המוחץ שאתם שומעים אותם ממובססים על ספר תהילים. זאת אומרת, הליטורגיה. הליטורגיה. בדיוק. זאת אומרת, הליטורגיה שלנו מבוססת על ספר תהילים מהתנ"ך. אגב, אחד הקומפוזיטורים הידועים גם בשם חצ'דוריאן, מחול החרבות, הליטורגיקה לקוחה מאחד הניצולים של השואה בשם האב בומידס, והוא חיבר רחם מעלינו אלוהים. משהו מאוד יפה, אפשר להקשיב לזה ביוטיוב. אז אנחנו חוזר לאמונה, ואז אני מחבר את מה שאמרתי על ההתגשמות של הנבואות בתנ"ך, בדמות היהודית הזאת שמופיעה בברית החדשה. ואז בעצם אנחנו מגיעים לא לדת חדשה, לא לזה התכוון הסופר, בכלל לא. כל מה שאנחנו בנינו תרם תרם, זה ברבנן שלנו. זה לא הייתה כוונה בכלל, בכלל. הייתה פוליטיקה, ולא יכלו לקבל את אותם השליחים או תלמידים או תעבר. ואז נבדלו משאר האנשים ומשאר העם שדחה את האמונה הזאת. עכשיו. זו על העיקרון עוד פעם? העיקרון אומר שאם יש תיאור בתנ"ך, עזוב את הברית החדשה, ברית החדשה לא מעניינת לצורך הדוגמה, אם יש בתנ"ך תיאור על הדמות של המשיח, אז הדמות הזאת אמורה להיות אמורה להתגשם באירועים של ישוע. זה הפרפיגורציה? כן. ואם זה לא מתגשם, התנ"ך בסדר. לא שהתנ"ך לא, התנ"ך בסדר. הדמות היא לא בסדר. זאת לא הדמות הנכונה. אני יכול לתת לכם דוגמה. אתן לכם כמה דוגמאות. רגע, ואז מה אתה בא ואומר? ואז זה אומר... היהודים, הנוצרים החדשים, מה הם? מה זה נוצרים חדשים? אתן לכם דוגמה. איזה נוצרים חדשים? אחרי פאולוס. כן. אחרי פאולוס. הם יהודים. הם יהודים. שהאמינו במה שהיה כתוב בתנ"ך. וראו את הנבואות האלה מתגשמות בדמות של ישוע. אני אתן לך דוגמה. יש מה להתווכח. אני אתן לך דוגמה. אתן לך דוגמה. אתן לך דוגמה דווקא מ... כן, אתן לך דוגמה מספר משלי למד. למד פרק 4, פסוק 4. מי עלה שמיימה וירד? מי אסף רוח בחופניו? מי צרר מים בסמלה? מי הקים את כל אפסי ארץ? מי זה? אה? תקראו את הטקסט, תקראו את הטקסט. מי יכול לברוא את השמיים וארץ ברוח ובמים? מי עשה את זה? זה רק הקדוש ברוך הוא, נכון? ואז הוא אומר לך, מה שמו ומה שם בנו כי תדע. זאת אומרת, יש פה רמזים בתוך התנ"ך על מישהו, X. האם ה-X הזה זה המשיח או לא המשיח? וזה ההבדל בין היהדות
נקרא זה לנצרות. שאנחנו מאמינים שהדמות שהגיע זה אכן המשיח ישראל, והיהודים אומרים זה לא המשיח שהגיע. אתן לכם עוד דוגמה אם זה מעניין אתכם, שזה משעמם אתכם. על החדשקרים. אז החדשקרים החדשקרים נמצאים בדיוק מאחורינו על הקיר. אתם זוכרים שדיברנו על החדש שזה צלב והקר זה האבן? אז אלה דוגמאות ישנות שהצליינים שהגיעו לירושלים רצו להשאיר מזכרת או רצו לתת את את הנדר שלהם, בכל זאת להגיע מארמניה או מטורקיה לפני 100-200 שנה, זה לא דבר של מה בכך, ואז נתנו תרומה חדשקר והשאיר אותה פה מול הכניסה לסנט ג'יימס. אנשים באים לפה מבקרים, ידם אינה משגת, שמים, עושים את החריטה, זה הצלב. הייתי. אז זה החצקר שלהם, של ה... בדיוק. אבל למה יש שלושה קווים? כן? שזה פשוט המשפחה. מה? למשל. עוד דבר אנחנו רואים פה, אנחנו... הם שמו אותם. עוד דבר אנחנו רואים פה... היה תעשייה, היה פשוט אומנים שהיו מפעילים אותם. עכשיו, אני לא יודע להגיד לך בוודאות אם האבן הביא אותה או שאבן היא מקומית. שהיה פה איזה אמן מקומי ש... יש מצב שזה אומן מקומי, כי האדריכלות פה היא אדריכלות יותר מוסלמית, מזרח תיכונית ולא ארמנית כל כך. עכשיו, בדיוק, זה מה שרציתי לדבר עליו. אם אתם תסתכלו איתי פה, אתם תראו שיש קשת ויש טבעת. צריך לחפש מיד מה, אם יש בור. כי הבור הזה זה הניקוש של המים, והטבעת הזאת זה החבל בשביל למשות את המים מהניקוש.